טוב, אוקיי. מקווה שלכולכם יש כדור, ואם אין כדור אז לא נורא. טוב, נתחיל, ידיים עולות דרך הצדדים, ונוריד. אז אנחנו עם הכדור ביד, מעלות, ומורידות. שאיפה נעלה, נשיפה נוריד. אז כל פעם אני מחליפה את היד שמחזיקה את הכדור, נשיפה. ושוב נעלה, ונוריד. בואו ניקח את הכדור מאחורי הגב. אוקיי, אז שוב, אם אין כדור אז זה לא כזה נוראי. אפשר להסתדר בלי. שאיפה זה סתם מוסיף קצת עניין לתרגול. נעלה, ונוריד אחורה. בואו נוסיף ניתוק עקבים כשהידיים עולות. אז ננתק עקבים, נעלה ידיים, נוריד ידיים, נוריד עקבים. שאיפה, נשיפה. אז אתם כל פעם מחליפות בעצם בין היד שמעלה את הכדור ליד שמורידה את הכדור, וגם מנתקות עקבים כשהידיים עולות. בואו נעשה את זה עוד 4 פעמים. עוד 3. נשיפה. 2. ואחרון. ואנחנו יורדות, הכדור לפנינו. אוקיי? אני רוצה שתיקחו את הכדור קדימה ואחורה. אנחנו מתחילות עם יד שמאל, נעביר את הכדור קדימה, יד ימין לוקחת את הכדור, אחורה יד ימין ואז יד שמאל. אוקיי? קדימה ואחורה, כשהגב ארוך. אוקיי? אני אעבור רגע לעמוד על הצד. אוקיי? קדימה ואחורה. יופי. אז יש לי פה היום רקע מיוחד. מקווה שאתם רואות אותי בסדר, על אף ולמרות. אוקיי, אנחנו נוסיף לזה קצת תנועתיות עם האגן. אוקיי, אז קדימה, אחורה. קדימה, אחורה. תנסו לשלוח את הידיים רחוק קדימה. כל הזמן יד שמאל לוקחת את הכדור קדימה וימין אחורה. אוקיי, אנחנו נשארות עם אותה יד. אם אפשר נגדיל עוד את התנועה. ממש נשלח את הידיים רחוק, גב ארוך, בהטיה קדימה. עוד 4, 3, 2, ואחרון, מצוין, ואותו דבר הפוך. אז אני מתחילה, יד ימין לוקחת קדימה, שמאל אחורה, ימין קדימה, שמאל אחורה. החלפתי בין הידיים. אוקיי? זה כל מה שעשיתי, ואני נשארת כרגע עם גב ארוך, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, ולאט לאט אתם מגדילות את התנועה, גם של הידיים וגם מוסיפות אגן. קדימה, אחורה, מעולה. אפשר להגדיל עוד, אפשר להשאיר קטן. אז תראו מה מתאים, אז המטרה שלנו זה באמת לשחק פה עם הכדור, וגם שהוא לא ייפול. עוד 4, 3, 2, ואחרון, מעולה, אנחנו במרכז משחררות כתפיים. יופי. אנחנו עם הכדור על ירך שמאל, כף יד שמאל על הכדור, ואנחנו מגלגלות אותו למטה. וחוזרות חזרה למרכז. אוקיי? אז אנחנו ממש מעבירות את האצבעות על הכדור, מגלגלות אותו נמוך, כל אחת כמה שיכולה. ועכשיו אנחנו נוסיף את יד ימין מעבר לראש. וחזרה. ושוב, נגלגל ימין מעבר לראש, ולמרכז. נעשה את זה עוד פעמיים, מתיחה, וחזרה. ועוד אחד כזה אחרון, ואני רוצה שתפנו גם מבט למטה לכיוון הכדור ותימחו אותו, ואז נעלה חזרה למרכז. מעולה, אתם מניחות רגע את הכדור בין הירכיים, מעגלים עם האגן. ברכיים ישרות, צד אחד, ואותו דבר לצד שני. מעולה, אז בואו נשאר פה במרכז עם הכדור בין הירכיים, אני אסתובב. אוקיי, אנחנו מכופפות ברכיים, שולחות הידיים קדימה, אגן לאחור, וחוזרות חזרה למרכז. נכופף וניישר. ושוב נכופף, ניישר. כן, לשים לב לאן הברכיים הולכות, הן לא באות קדימה. אנחנו שולחות את האגן אחורה. וחזרה, מצוין. עוד 5,
4, 3, 2, ואחרון, חזרנו למרכז, נוציא את הכדור. מעולה, אנחנו נניח אותו על ירך ימין. נגלגל אותו למטה, ונחזור חזרה למרכז. ושוב למטה, ולמרכז, ואנחנו מוסיפות את יד שמאל מעבר לראש. מועכות את הכדור עם כף יד ימין, ומחזירות חזרה. ושוב, מתיחה, וחזרה. מעולה, אנחנו עושות את זה עוד פעמיים. חוזרות למרכז, ועוד אחד כזה, וחזרה. מעולה, הכדור שוב בין הירכיים, מעגלים ממעגל, לצד אחד. ואותו דבר לצד שני. מעולה, ואנחנו חוזרות חזרה לסקוטים, ידיים קדימה, אגן אחורה. נכופף וניישר. נכופף, ניישר. עוד 5. 4, 3, 2, ואחרון. מעולה, חזרנו למרכז, אנחנו מוציאות את הכדור. נעלה את הידיים דרך הצדדים ונעלה גם את רגל שמאל, נוריד ידיים ורגל. אותו דבר עם ימין, לחשוב על התארכות למעלה, ידיים רוצות להגיע גבוה כמה שאפשר וכל פעם יד אחת מעלה את הכדור ויד אחת מורידה. ימין עולה ונוריד. אנחנו נוסיף לזה עוד משהו, למי שזה פחות מתאים, אז אפשר להישאר בתרגיל הזה. בפעם הבאה אנחנו משאירות לרגע את רגל ימין למעלה, מעבירות את הכדור מתחת לירך, מורידות את הרגל, מעלות ידיים. ועכשיו ברצף, רגל שמאל עולה ידיים מתחת לירך, ידיים עולות, רגל יורדת. אוקיי? עכשיו אני לא מוסיפה כאן כפיפה. זה אומר שאנחנו כל הזמן עם גב ארוך. אז אם אתם רואות את זה דרך הצד, זה נראה ככה. אוקיי? אני נשארת ארוכה. נעביר ונוריד. אז גם אם אין כדור, אפשר לדמיין כדור או לקחת איזשהו חפץ אחר או כלום. זה גם בסדר. וחזרה. תחשבו על אורך. אנחנו רוצות להגיע עם הידיים כמה שיותר גבוה. מעולה. עכשיו אני רוצה שכן נוסיף כפיפה. אוקיי, אז אנחנו מוסיפות כפיפה. מצח לכיוון הברך ונתארך. מצח לכיוון הברך ונתארך. לא למהר, אנחנו עושות את זה בכוונה לאט, כדי לאתגר קצת את שיווי המשקל. ושוב נקרב ונרחיק, וגם קורדינציה. עוד 6, 5, 4, 3, לעגל את הגב, 2, ואחרון. מעולה, אנחנו מורידות את הידיים ומשחררות כתפיים. הידיים קדימה, מחזיקות את הכדור, כתפיים נמוכות, אוקיי? אנחנו נחזיק את הכדור ביד שמאל וניתן ליד שמאל להיפתח אחורה, מבט אחורה, וחזרה למרכז. אותו דבר עם ימין, היד נפתחת, מבט אחורה, ולמרכז. ושוב, שמאל, וחזרה. ימין, וחזרה, נעשה את זה עוד אחד לכל יד, למרכז, ואחרון. מעולה. נוריד ידיים, נשחרר כתפיים. עכשיו אנחנו נתחיל להקפיץ את הכדור, אז שוב, אם אין כדור, אז אתם מדמיינות כדור או לוקחות משהו דומה. בסדר? אני רק רוצה שתקפיצו את הכדור במרכז, וכמובן שאנחנו לא נשאר פה. אוקיי, זאת אופציה אחת. אופציה שנייה, זה להעלות את רגל שמאל ל-90-90, כן? לעמוד בעצם על רגל אחת. כן, אז זה נראה ככה מהצד, ולהקפיץ את הכדור. אז אפשר להישאר בהקפצות קטנות, ואז העיניים לא צריכות ללכת רחוק,
ואפשר לנסות לאתגר עוד את שיווי המשקל ולהעלות את הכדור יותר גבוה. להקפיץ אותו יותר גבוה, ואז העיניים הולכות לכיוון הכדור, וזה הרבה יותר קשה לשמור על שיווי משקל. אוקיי? אז תנסו את זה, זה נחמד. אם זה מאתגר מדי לעמוד על רגל אחת הרבה זמן, אז תחליפו מדי פעם בין הרגליים. עוד 4, 3, 2 ועוד 1, מעולה. אתם מניחות את כף הרגל ומשחררות ברכיים. לנער. מצוין. אז כרגע העליתי את הברך קדימה, זאת אומרת לא עמדתי ככה, אנחנו עוד מעט נעשה גם את זה, כרגע עמדנו ככה עם הברך קדימה. אנחנו לוקחות את הכדור בין הירכיים, כמו שעשינו קודם, כפות רגליים, לא צריך למוח אותו יותר מדי, כפות רגליים איפה שנוח מבחינת הכדור, ואנחנו שוב מכופפות ומיישרות, אגן לאחור, נכופף וניישר. אנחנו ננתק עקבים בעלייה, ושוב נרד, נעלה למרכז. ולמרכז. עוד 4, 3, נשיפה, 2, ואחרון, מצוין, נניח עקבים, ושוב מעגלים עם האגן. צד אחד, ואותו דבר לצד שני. אנחנו נעמוד עכשיו, נעלה עכשיו בעצם את רגל ימין ל-90-90, בסדר? עכשיו מי שבאמת מאתגר לה לעמוד על רגל אחת הרבה זמן, אנחנו מדי פעם מחליפות בין הרגליים, אוקיי? אז בואו נתחיל בהקפצה של הכדור, אוקיי? שוב ככל שנעלה יותר, בעצם נקפיץ אותו יותר גבוה, נצטרך להפנות את העיניים לכיוון הכדור, ועכשיו אנחנו מעלות את רגל ימין ל-90-90, אפשר להקטין את התנועה, בעצם את ההקפצות, להשאיר את זה ממש ממש קטן, ואז העיניים לא צריכות ללכת יותר מדי רחוק, ואפשר להקפיץ גבוה יותר, ולאתגר את שיווי המשקל. עוד 5, 4, 3, 2, ועוד 1, מעולה, נניח את הרגל, נשחרר ברכיים. אז ההפסקה שלנו זה הסקווטים, אוקיי? אז אנחנו שוב עם הכדור בין הירכיים, שולחות הידיים עכשיו קדימה, אגן אחורה וחוזרות למרכז. נכופף, ניישר. אנחנו נשנה פה קצת את התרגיל. אני רוצה שתנתקו את עקב שמאל, עקב שמאל מנותק, ואנחנו ממשיכות עם הסקווטים. עקב שמאל מנותק. לעוד 4. 3, 2, אחרון, אנחנו נשארות פה, ידיים אל הירכיים, נניח את עקב שמאל ונעלה, נניח ונעלה, מעולה. עכשיו מי שיכולה מנתקת לגמרי את הרגל, קטן מאוד. כן, אז יש לנו הרבה עבודה על רגל ימין, נעלה ונוריד, נעלה ונוריד, עוד 3, 2, ואחרון, אנחנו מיישרות ברכיים, מעגלים עם האגן לצד אחד. יופי. ואותו דבר לצד שני. מעולה. בואו נחזור למרכז. עקב אחורה נשחרר. ועכשיו כמו שהבטחתי אנחנו הולכות לעמוד על רגל אחת, שזה בעצם אומר שאנחנו לא לוקחות את הברך קדימה, דווקא אחורה, אוקיי? ממש עומדות על רגל אחת. בסדר? אוקיי. אז אנחנו עם רגל ימין, כף רגל ימין על המזרן, ורגל שמאל אנחנו באוויר, ואנחנו מעבירות את הכדור קדימה ואחורה. תנסו להגדיל את התנועה כמה שאפשר, ואנחנו נשארות עם הכתפיים מעל האגן. עכשיו אני רוצה שנוסיף עוד משהו, אם זה מסתדר. כשאני לוקחת את הידיים אחורה, הברך באה קדימה, כשאני לוקחת את הידיים קדימה, רגל אחורה. קדימה, אחורה. קדימה, אחורה. תנסו להשאיר את המרפקים ישרים ולהגדיל את התנועה כמה שאפשר. אני נשארת עם הכתפיים מעל האגן, אני לא משחקת פה עם האגן. עוד 4,
מי שצריכה מחליפה מדי פעם בין הרגליים, עוד פעמיים, עוד אחד, מעולה, נניח את הרגל ונשחרר. מצוין, אנחנו מחזירות את הכדור בין הירכיים. אוקיי? נכופף ברכיים, ניישר, נכופף וניישר. עוד אחד כזה, ואז אנחנו ננתק את עקב ימין. אוקיי? אז עקב ימין מנותק, ואנחנו יורדות ועולות. נרד ונעלה חזרה. מצוין, אגן אחורה. עוד 3 כאלה. עוד 2. אחרון, אנחנו נשארות פה. מניחות את הידיים על הירכיים. אני אסתובב כדי שתראו. נוריד עקב ונעלה. נוריד, נעלה. מצוין. אני נשארת עם האגן בדיוק באותו מיקום. גב ארוך. ועכשיו מי שיכולה מנתקת לגמרי את כף רגל ימין. זה מאוד מאוד קטן, אנחנו פשוט רוצות להגביר עומס על רגל שמאל. נעלה ונוריד לעוד 4, 3, 2, ואחרון, נניח את הרגל, ניישר ברכיים, נוציא את הכדור, נשחרר. יופי, נשתמש עכשיו בכדור לתמיכה. אני רוצה שתשלחו את הידיים רחוק למעלה, ועכשיו רחוק קדימה, גב ארוך. יופי. תשארו פה עם גב ארוך. אנחנו מורידות את הכדור למטה אל המזרן ומניחות עליו את הידיים. מבט לאחור לכיוון, סליחה. אוקיי, נשאר פה עם ראש משוחרר. יופי. נחזיק את הכדור שוב בידיים, ניישר את הגב, נשלח את הכדור קדימה, ונעלה למעלה, בית חזה נפתח, אפשר לכופף קצת ברכיים, ונוריד את הידיים חזרה. מעולה. עכשיו אנחנו נעבור לעמוד על רגל השנייה, אז אנחנו עומדות על רגל שמאל ורגל ימין אחורה, אוקיי? עומדות על רגל אחת. בסדר? אנחנו עם הכדור קדימה ואחורה. אני מזכירה, אם אתם מרגישות יותר מדי עומס, ברמה שזה בלתי נסבל, ואתם צריכות הפסקה, אז אתם לא מפסיקות, אתם פשוט מחליפות בין הרגליים. עכשיו אנחנו נוסיף את העבודה עם הרגל, אוקיי? אז שהידיים אחורה, רגל קדימה, רגל אחורה, ידיים קדימה. אוקיי? אנחנו מחליפות, אז שוב גם קצת קורדינציה, שיווי משקל, עבודת רגליים, להשאיר את האגן במקום, הכתפיים במקום, עוד 5, 4, 3, 2, ואחרון, מצוין, אנחנו מניחות את הרגל ומשחררות. מעולה. נעלה את הידיים דרך הצדדים, בנשיפה נוריד. אני רוצה לעשות כאן עוד תרגיל אחד קצר, רגל רגל. אני אתן 2 אפשרויות, בסדר? אז אפשרות ראשונה זה להיות עם כפות רגליים על המזרן, יש לנו את יד שמאל על הכדור על ירך שמאל וכף היד על הכדור, והיד הנגדית פשוט עולה למעלה לכיוון התקרה, זאת אופציה ראשונה למי שכרגע יאתגר לתרגיל שאני אעשה. בסדר, אז בעצם מה שאני רוצה שתעשו זה תעלו את רגל שמאל ל-90-90, תניחו עליו את הכדור על הירך וכף היד על הכדור, ועכשיו היד הנגדית עולה למעלה לכיוון התקרה, ואתם לוחצות על הכדור עם כף היד, והירך מנסה לדחוף את הכדור למעלה. נשאר פה, נתארך למעלה לעוד 5, 4, 3, 2, אחרון, ואנחנו מניחות. מעולה, לשחרר. אוקיי, אותו דבר אפשר לעשות גם עם תמיכה. זאת אומרת, במקום שהיד תעלה למעלה, היד תתמך באיזה משהו, קיר, כיסא, לא משנה מה, אנחנו נעשה את אותו הדבר עם רגל ימין. אוקיי, אז אנחנו מעלות את ימין, מניחות עליה את הכדור, כף היד על הכדור, אותו דבר אפשר עם כף היד על הירך, אנחנו לוחצות את כף היד אל הכדור, הירך מנסה לדחוף את הכדור למעלה, והיד הנגדית עולה למעלה לכיוון התקרה, יד שמאל. ופה אנחנו פשוט נשארות לכמה שניות ומתארכות.
3, 2, 1, אנחנו נוריד את היד ונוריד את הרגל, נרחיק קצת בין הרגליים ונשחרר ברכיים, ואפשר כמובן בין לבין להעביר את הכדור קצת מצד לצד. אפשר להישאר כאן, בסדר? ומי שמתאים לה, יורדת נמוך עם גב ישר, בסדר? אנחנו מכופפות את ברך שמאל, מגלגלות הכדור שמאלה, מכופפות את ימין, מגלגלות ימינה, מצד אחד לצד שני. אוקיי, אז אם זה לא מסתדר, אפשר להישאר עם גב ישר, בעמידה, ופשוט להעביר את הכדור מיד אחת ליד השנייה. אוקיי, אז אם מקדימה זה נראה ככה, אני פשוט מגלגל את הכדור מצד לצד. לעוד 4, 3, 2, ואחרון, מעולה, אנחנו נשאיר את הכדור למטה ונעלה לעמידה, נקרב רגליים אחת לשנייה, נשחרר כתפיים, נעלה את הידיים דרך הצדדים, נתארך, נשיפה נוריד, ועוד אחד כזה, שאיפה, ונשיפה, שיהיה שבוע טוב, תודה שהייתם איתי, ביי ביי. מזל טוב. תודה רבה. איזה יופי.